שלום לכולם. Uh, הנושא שלנו היום uh, הוא למה כל כך הרבה מוצרים חדשים נכשלים, uh, האם המנהלים עיוורים? Uh, יש תשובה קצרה לזה, התשובה הקצרה היא כן, uh, ויש תשובה קצת יותר ארוכה והיא לא. Uh, אני אנסה להסביר את, ה, את ההבדל ביניהם לקראת סוף uh, ההרצאה. בעצם אני חושב שהשאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול, זה האם זה נכון שכל כך הרבה מוצרים חדשים נכשלים? יש לנו איזשהו מיתוס לגבי העניין הזה, אנחנו חושבים שהרבה מאוד מוצרים... לא מצליחים לשרוד בשוק, השאלה אם סטטיסטית, מחקרית, אפשר לתמוך בטענה הזאת. והתשובה כמובן תלויה באיך אנחנו מגדירים הצלחה וכישלון. ההגדרה עצמה תשפיע מאוד על הסטטיסטיקה ועל המספרים שאותם נקבל. אחת ההגדרות המקובלות ביותר, והיא הגדרה שמגיעה מתחום המחקר, היא הגדרה שנקראת שרידות לאחר שנה. בעצם כל מה שאנחנו עושים, זה בודקים האם שנה אחרי ההחדרה של המוצר החדש לשוק, המוצר עדיין נמכר על ידי אותה חברה. אם המוצר נמכר, אנחנו מניחים שיש איזשהו הסבר הגיוני למה החברה ממשיכה למכור אותו, כלומר, היא מבחינתה רואה אותו כהצלחה, ואז אנחנו סופרים אותו בטור של ההצלחות. אם במשך השנה הראשונה, כלומר, המוצר לא הצליח להגיע אפילו לא ליום הולדת הראשונה שלו, אז אנחנו נחשיב את זה ככישלון. אני חושב שהמספר די יפתיע אתכם. 67% ממוצרים חדשים שמוחדרים לשוק כל שנה, ודרך אגב, יש יותר מ-20,000 כאלה כל שנה, 67% כן מצליחים לשרוד ולהגיע ליום הולדת הראשון שלהם. 67% זה בהחלט לא מספר מבוטל, זה אומר רק 33% זה הכישלון, הרוב המכריע כן מצליח. אבל מהי אותה הצלחה? כלומר, האם באמת שרידות לאחר שנה, יום הולדת ראשון, זה מדד נכון. הרי בזמן ההחדרה של המוצר לשוק, אותה חברה יכלה להכניס מוצרים אחרים לשוק. היא יכלה לא לעשות כלום, ופשוט לשים את הכסף בבנק. כלומר, ההחלטה כן להכניס את המוצר, ההחלטה... דווקא את המוצר הזה להשיק לשוק, הייתה תלויה באיזשהו החזר על השקעה יותר טוב שהם ראו במוצר מאשר בכל האלטרנטיבות האחרות שלהם. ובגלל זה אולי המדד הנכון שצריך להשתמש בו כדי למדוד הצלחה, זה האם לאחר שנה או לאחר שנתיים או לאחר שלוש, יש סדרה שלמה של מדדים כאלה, האם המוצר הגיע להחזר על ההשקעה שהחברה בעצמה קבעה לו. כלומר, בתוכנית העסקית שהיא השיקה את המוצר לשוק, קבעה אחוז מסוים, קבע מספר שנים עד שנגיע לרווחיות למשל, האם עמדנו ביעדים הפיננסיים שקבענו לעצמנו. פה המספר הוא הרבה פחות, הרבה פחות מעניין. למה? רק עשרה אחוז מכלל המוצרים החדשים שמושקים לשוק כל שנה, באמת מצליחים לעמוד ביעדים שהפירמה עצמה, אני לא מדבר על אנליסטים חיצוניים, שם המספר הוא עוד יותר גרוע. אבל עשרה אחוז מהתוכניות העסקיות באמת מתממשות והמוצר מצליח להגיע ליעדים שלו. ובשביל להפוך את זה ליותר מוחשי, בואו ניקח שתי דוגמאות. דוגמה אחת מהעולם, דוגמה אחת יותר מפה, מהשוק המקומי. אז הדוגמה העולמית קרתה בשנת 2000. בשנת 2000 ישב לו איזשהו מנהל באיינס, אחת מחברות המזון הגדולות ביותר בעולם, ואמר לעצמו, למה קטשופ חייב להיות אדום? למה שלא ננסה משהו קצת אחר? אולי ירוק או משהו כזה. ובשנת 2000 חברת איינס משיקה לשוק קטשופ ירוק. בבקבוק נלחץ, זה היה הבקבוק הנלחץ הראשון אי פעם בסדרת הקטשופים, אבל הקצ'ופ, הפלא ופלא, לא היה קטשופ אדום, היה קטשופ ירוק לחלוטין, קהל המטרה היה ילדים, בכל המחקרים שהם עשו הילדים מתו על העניין הזה, והייתה השקה עולמית. באותו יום, בכל העולם, קטשופ ירוק מצא את מקומו אל המדפים. העלויות שאנחנו מדברים עליהן להחדרה מהסוג הזה, זה עלויות שבסביבות 300 מיליון דולר. כלומר, אם אני רוצה לעשות החדרה עולמית למוצר מהסוג הזה. אחרי שנה המוצר היה על המדף, אחרי שנה גם אה, היו מכירות של קצת יותר מעשרה מיליון אה, בקבוקים, כלומר, מבחינת החברה הכל היה תקין. שלוש שנים אחרי זה אבל, ב-2003, החברה משכה את המוצר מהשוק, ובעצם הודתה שהוא לא עמד בכלל באף אחד מהיעדים ובאף אחד מהקריטריונים שנקבעו למוצר. כלומר, אחרי שלוש שנים הייתה הרמת דגל מוח, אה, לבן מוחלט אה, לגבי המוצר. אנחנו יכולים לראות שבמקרה הזה, בהחלט תחת הכותרת של שרידות לאחר שנה הייתה הצלחה, אבל אם אנחנו מסתכלים על עמידה ביעדים פיננסיים, הייתה כישלון. בואו ניקח, דרך אגב, מה הייתה הסיבה לזה? הילדים באמת אהבו את זה, אבל תחשבו על, עלינו בתור הורים. אנחנו אלה שצריכים לעשות את הכלים, נכון? וחתיכות שניצל, כאלה לבנות, דבוקות הצלחת עם כזה עיסה ירוקה, לא בדיוק מעוררת התיאבון. אז הרבה הורים קנו את המוצר פעם אחת, אבל לא הסכימו לקנות אותו אף פעם מעבר לזה דוגמה ישראלית, די דומה, גם מתחום המזון, אתם זוכרים את דגני הבוקר של במבה? שוב, ישב מישהו באוסם ואמר, במבה, מוצר שילדים מתים עליו, למה שלא יאכלו אותו גם בבוקר? עכשיו, אוסם זה חברת נסלי, חברה עולמית, ישבו ביחד, כל המוחות המבריקים האלה, ואמרו, מה שעם ישראל צריך זה דגני בוקר בטעם במבה. שוב, השקה מדהימה, כל המנהלים של החברה עמדו מאחורי המוצר, אירועים של יחסי ציבור מפה, הודעה חדשה. בפועל מה קרה? מכירות ראשוניות, ניסוי ראשוני די גבוה, אבל כמעט תוך חודש היה ברור לכולם שהמוצר הזה הולך להתרסק, בפועל לקח שנתיים עד שאוסם הודתה בזה והוציאה אותו מהשוק. כלומר, שוב, לפי המדד של שרידות לאחר שנה, מה זה הצלחה? חבל על הזמן. אבל בפועל, המוצר היה כישלון גדול ולא הגיע אפילו קרוב ללהחזיר את ההשקעות, ובטח לא הגיע להחזר להשקעה שנדרשה ממנו. אז אפשר לראות שיש פה... באמת טווח גדול של כל מה שאנחנו קוראים לו הצלחה וכישלון. ואז השאלה היא למה? למה מוצר שאחרי כמה חודשים כבר ברור שהוא הולך להיכשל, נשאר בשוק שנתיים, נשאר בשוק שלוש שנים וגורם לחברות הפסדים, ואני לא מדבר רק על ההפסדים הישירים שנגרמים לחברות, תחשבו על הפגיעה במוניטין של חברה כמו איינס, או על הפגיעה במותג במבה עצמו, שעכשיו נלווה אליו גם כישלון של מוצר חדש. אז למה באמת זה קורה? אז היום אני רוצה לדבר על שלושה סינדרומים, אנחנו נראה כמה זמן יהיה לנו לדבר עליהם, אבל שלושה סינדרומים שמשפיעים מאוד על מנהלים. אתם תשמעו, היום הרבה, מהרבה מהמרצים שיעמדו פה על הבמה, על זה שמה שיש לנו במוח משפיע על הצורה שבה אנחנו מתפקדים וחושבים, והפלא ופלא, גם מנהלים הם בני אדם, וגם להם יש מוח, וגם המוח שלהם, בנוי בצורה של הלקוחות שלהם, כלומר לא בצורה מושלמת. אז בואו נדבר על הסינדרום הראשון. לסינדרום הראשון קוראים סינדרום התינוק החמוד. מה זה אומר סינדרום התינוק החמוד? אז אני, במהלך כל שנות חיי, עוד לא נתקלתי בהורה אחד שחושב שהילד שלו מכוער. במיוחד אמהות זה עובד חזק אצלהם, כל אמא מסתכלת על התינוק שלה, רואה מלאך יפהפה, פשוט דבר מדהים, ומזמינה אותך לראות תמונות ולבוא להתרשם בפנים מול פנים. אבל ברוב המקרים שאני באמת הולך, תינוק לא משהו. חלק מהמקרים אפילו אפשר להגדיר טיפה מכוער. אז למה ההורה רואה תמיד את היופי, בעוד שבאופן אובייקטיבי יש שם כיעור? עכשיו, אם זה נכון לגבינו בתור הורים, אז מה אם אנחנו הורים של המוצר החדש? מה אם זה פרויקט שאנחנו בתור מנהלים עבדנו עליו שלוש, ארבע, חמש שנים, השקענו דם, יזע ודמעות, למכור אותו לאנשים אחרים? האם אנחנו באמת מסוגלים, גם אם נרצה, לשים את הדעה הקדומה הזאת בצד? ולהגיד, התינוק שלנו מכוער. נכון שאני שכנעתי אותך, המנכ״ל, להשקיע בו שני מיליון דולר, אבל סליחה, טעות, קיעור. אז זה מאוד קשה למנהלים לעשות את זה. זה מאוד קשה למנהלים להפוך להיות אובייקטיביים כלפי פרויקטים שהם בעצמם יזמו ועשו. והדבר הזה גורם לאקסלרציה של השקעות במוצר. כלומר, כל פעם שהמנכ״ל שואל איך זה מתקדם, מה אומרים לו? תשמע, מדהים, מדהים, התמונות עוד יותר טובות הפעם, הצלם אומר לא ראה תינוק יפה כזה בחיים שלו. ובגלל זה, אם אני מנכ"ל של חברה מהסוג הזה, הצורה שבה אני אפתור את זה, זה על ידי זה שאני אקח את הצלם שלי. אני לא יכול לסמוך על צוות הפיתוח שלי, על המנהלים שעובדים שם, להגיד לי מה קורה. אני חייב להביא צלמים אובייקטיביים, לצלם באופן קבוע את התינוק מזוויות שאני אכתיב, ורק על סמך זה אני אחליט אם כדאי להמשיך את המוצר או... אז סינדרום התינוק החמוד גורם להמון המון מוצרים שאין להם שום מקום בשוק להיכנס לשוק ולחברות להוציא עליהם סכומים מאוד מאוד גדולים. בעיה שנייה היא בעיה שנקרא לה סינדרום בגדי המלך החדשים. אתם זוכרים את הסיפור הזה? בואו נניח שהרעיון הוא של המנכ״ל. אחד הדוגמאות לזה זה באמת דגני הבוקר של אוסם. ביום של ההשקה עמד מנכ״ל אוסם על הבמה ואמר אין סיכוי שזה ייקשה. אין סיכוי, מוצר מדהים, ילדים אוהבים במבה, הם יאכלו כל דבר שקשור לבמבה. איזה לב יש לאחד העובדים שלו, שמקבל נתונים קצת פחות טובים לגבי המוצר, ללכת למנכ״ל שלו ולהגיד לו, תשמע, אתה זוכר את הרעיון שהיה לך? על הפנים. לא שווה בכלל. המלך הוא עירום. ופה יש בעיה גדולה מאוד תרבותית בארגונים, כי בהרבה מאוד ארגונים באמת אין את הנכונות הזאת מצד עובדים לבוא למנהלים שלהם, הבכירים, ולהגיד, שמע, הרעיון שלך, ניסינו, לא תפס. אחד הדוגמאות הבולטות לזה, זה מוצר של אפל, אפל עם כל ההצלחות שלהם יש להם גם די הרבה כישלונות, זה מוצר של אפל בתחום המחשבים שנקרא Alisa, כן? זה על שם המון Alisa, וזה מוצר שסטיב ג'ובס, האליל של אפל, בעצם תמך בו, ואף אחד מהעובדים שהיה ברור להם שהמוצר לא יצליח, לא היה את הלב להגיד לו שהוא טועה, המוצר נכשל, סטיב ג'ובס אומר שהוא למד הרבה יותר מהכישלון הזה מאשר כל מוצר אחר. אותו סטיב ג'ובס, כמה שנים אחרי זה, הכניס את המקינטוש, ושוב, לפי מה שהוא אומר, הרבה מההצלחה הזאת נבע מזה שהוא שכר הפעם אנשים שכן יגידו לו בפנים מה לדעתם יעבוד ומה יעבוד פחות. הסינדרום השלישי, ושם אנחנו נסיים להיום, הסינדרום השלישי הוא בעצם משהו שיותר ארוך טווח בחברות. אני קורא לו סינדרום מי אשם. כי אם יש כישלון, אז בוודאי יש גם מישהו שהוא אשם. ומה צריך לעשות לאשם הזה? לתלות אותו בכיכר העיר, נכון? כי זה מה שאנחנו עושים לאשמים. עכשיו שוב, בואו נניח שיש חברה ויש בה תרבות כזאת. אחד הדוגמאות שאני יכול להביא לכם מהשנים האחרונות זה חברת אמזון. בחברת אמזון, בשנים האחרונות יש לכם את מה שנקרא קינדל פייר, שזה אחד הטאבלטים הכי גרועים שראו אור בשנים האחרונות, או אם זה לא הספיק להם, אז הם הוציאו לשוק טלפון, תחת אותו מותג, פייר, אחרי שהקינדל נכשל, אז הטלפון של הפייר יצא לשוק. איך לא ראו את זה קודם? לא ראו את זה קודם כי באמזון אין תרבות של לקום ולהגיד, אנחנו נכשלנו ואנחנו אחראים לכישלון הזה. ופה הדבר העיקרי. תראו, ברגע שאנחנו יוצרים שוויון בין אחריות לבין אשמה, ברגע שמישהו שהוא אחראי לכישלון הוא גם זה שאשם בכישלון, אז אנחנו בבעיה. למה? כי אז אף אחד בארגון לא יעיז ולקום ולהגיד, אני אחראי למה שקרה פה. ארגונים... שלומדים, ארגונים שמסיקים מסקנות, ארגונים שלא חוזרים על הטעויות, כמו הדוגמה שנתתי של סטיב ג'ובס לפני רגע בהפל, הם ארגונים שבה קם המנכ״ל או קם המנהל, הוא אומר, אני אחראי לגמרי, ואני יכול להיות אחראי לגמרי גם בלי להיות אשם. יש הרבה סיבות לכישלון, אבל האחריות היא תמיד האחריות של המנהל. ארגונים שיודעים לעשות את ההפרדה הזאת, הם ארגונים שיצליחו יותר. שלושת הסינדרומים האלה, ביחד יוצרים מצב שבו מנהלים הם עיוורים. אז התשובה היא, כן. זו הסיבה העיקרית למה מוצרים חדשים נכשלים. אבל הם לא עיוורים בגלל שהם לא רואים, הם עיוורים בגלל שהם רואים רק את מה שהם רוצים לראות ומונחים בראייה שלהם על ידי התרבות הארגונית שלהם. תודה רבה.